מאוד יחד עם מיירון ג'ורג'. שימו לב לסני בוראו, האיש של הפועל חדרה. ירושלים היא זו שתפתח במשחק. נעד, נעל עודה מוכן. יצאנו לדרך. ביתר ירושלים, אחרי ניצחון, 2-1 באשדוד. שנפסל, ולכן מדובר בחלוץ שיודע להפקיע שערים. הנה ביתה ראשונה של חדרה לעבר מסגרת השער. בלומפילד, בלומפילד, מה זה מה? מה זה מירושלים לתל אביב, כלום. רגע, גוטליב עכשיו. הייתי בציב יותר משומר אחד על מיירון ג'ורג'. החדור הזה לא מוגבה. וואו! נראה כמו תרגיל מתוכנן של ביתר ירושלים, תרגיל שעובדים עליו באימונים. ביתר קצת תגועה בהנעת הכדור בחצי של חדרה. ג'ורג' מגיע אל הכדור, זה מסוכן, למדנו את זה באשדוד. לפריידי, וכמעט פריידי כובש. ג'ורג' עם כל העוצמות שהוא מביא איתו. שוב מיכה עוזב את המיקום שלו, נכנס לאמצע, הוא בעצם זה שמכניס את הכדור פנימה, ואז בעירובייה אחרי מלחמה של מיירון ג'ורג' שהוא כל כך פיזי, הכדור מגיע לפריידי שברגל שמאל מייצר בעיטה למסגרת, אבל עידו לוי בינתיים אמנם מניע את הכדור, אבל היא מניע את הכדור מאחור, היא לא מגיעה ומנסה לעשות צירופים כמו שראינו פעם אחת שהם ניסו לעשות עם ניסיון העקב של ירדן שואה. אצלו לא, 9 שערים בעונה שעברה, 8 במשחקי חוץ. יש דברים כאלה? יש אצל הבלגי. בהתקפה הזאת עכשיו ג'ורג' מגיע וקרוב קרוב לשער, לא כובש. שואה, מיירון ג'ורג' יכול... מה? תגיד לי, תבדוק לי אם זה אותו מיירון ג'ורג' שלפני שבועיים. חדרה צריכה להניע יותר את הכדור, חייבת להניע יותר את הכדור. כשהיא עושה את זה, היא עושה את זה טוב. יש צירופי מקרים, יש צירופי מסירות טובות, והם צריכים להשתמש בשני המגנים שלהם, שהם שני מגנים. בעונה הזאת כאן מול הפועל חיפה בכדור עומשים מ-11 מטרים, השער היחיד שכבשה ביתר ירושלים באותו משחק. דגני לא פשוטה, וגם הרמת רגל, אבל רגע, התקפה של חדרה שמגיעה למצב טוב. בורר פעם אחת, בורר מוכשל, נעל עודה מסמן להמשיך. שואה, גומז, כדור קרן של חדרה. תמה התוספת, הנה השריקה של נעל עודה, ויש שריקות בוז, הקהל לא מרוצה ממה שהוא ראה, הקהל עושה כמובן. מה שאומר ברק יצחקי שאבוקסיס מזהה את הבעיה במרכז השדה דווקא. הוא מזהה למרות שחדרה לא ניצלה את היתרון המספרי שלה במרכז השדה. זה ייתן יותר חופש, לפריידי ולג'ורג' שהמערך הזה מתאים להם יותר. יצאנו לדרך עם המחצית השנייה, מחזור שלישי. יש גם שחקני התקפה שנמצאים בהגנה של ביתר כדי להרחיק. קוליבאלי! זה בידיים של סיבה. שגם בתיקו ביתר כבר לא תהיה במינוס. אבל התוכנית היא אחרת. פריידי, יש הכשלה של קוליבאלי, יש כדור חופשי. וקוליבאלי כנראה יראה כרטיס, כן, רואה כרטיס צהוב. הנה הכדור החופשי של ביתר ירושלים. ירושלים. הפעם זהו פריידי שמתעלה גם מעל ג'ורג' וכובש, מכניע את לויטה. ביתר ירושלים לא מייצרת במהלך בצירוף מסירות שערים,
ירדן שואה כאן שם כדור על פריידי שנתפס, ולמרות שהוא נתפס הוא מתרומם עם עוצמה ונוגח בצורה מצוינת לרשת של לויטה, וכמו שאמרת בינתיים מוציא את ביתר מהמילות. אולי השאר הזה יאיר קצת המשחק. יאיר גם יאיר, יאיר גם יאיר, לא היה אפס אפס העונה הזאת בליגת 1-0 ברשת של לויטה. וביתר ירושלים נכון לעכשיו מדלגת, יש חילוף עכשיו באחד בחדרה. הנה מנשה זרקה נכנס במקומו של, איך התרשמת? אגב, כן, אז מאז המכה שמוזוב ספג ליד כף הרגל הוא לא כל כך הצליח לחזור ב-100%. שמו לב לזה בספסל, הוא גם עכשיו ממש סימן שהוא צריך עמוק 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 בתחתית. 0 נקודות ו-0 שערי זכות. סורו, חילוץ נהדר, אל שואה, שואה עם מסירה נהדרת, וג'ורג' מרעיד את הרשת בפעם השנייה. יש סימון של הקבל אל האמצע, והנה לכם עוד מלך שערים בלידה שלנו, מלבד גיא מלאמן, גם אירון ג'ור שואה שהגיע כדי לבשל. קוליבאלי עם כדור שלומיאלי במרכז המגרש, הכדור מגיע לירדן שואה, ומי כמו ירדן שואה יודע בפס רחם להשאיר שחקן מול שוער. הוא משאיר את מיירון ג'ורג' מול השוער, ומיירון ג'ורג' ראינו במחצית הראשונה פעם אחת שהוא בועט לשמיים, פעם השנייה הוא בועט לרשת. יצא פה 2-0 מוצדק, ומיירון ג'ורג' ופרד פריידי עם בישול, כל כך הרבה תוכניות יש כאלה. אני חושב שזה השחקן היחידי, שחקן ההתקפה היחידי בעלי. החגים מגיעים ואיתם ההוצאות, קחו הלוואה דיגיטלית בפועלים והכסף אצלכם בתוך דקות. עכשיו בשופרסל, מגוון מוצרים רק ב10 שקלים, הכל בשבילי. תשים עם ביטוח נסיעות של ביטוח ישיר, הכולל החזר תביעות לפית עד $400. ג'ורג' גם בשער הזה, אתה רואה שיש לו קור אורח בתור הרחבה, ראינו גם בשער שנפסל, שהוא הגיע מול לויטה, הקפיץ מעליו, ובסופו של דבר אני לא יודע אם זה הוא הפקיע או אחד משחקני ההגנה, אבל שני משחקים הסתיימו העונה הזאת עם 2-0. אין, זה יופי, סור, זה מה שביתר רוצה ממנו, סיבוב על המקום. גני קוליבאלי, ליאון מזרחי נכנס, מנסה לבעוט, זה נעדף עכשיו, קריאף קרוב קרוב יותר לקו, לא להביא יותר מדי זמן, אבל ירדן שואה במחצית שנייה נהדרת בשל, וזה בשורה טובה מאוד מאוד לביתר ירושלים. בינתיים אנחנו במחזור בלי ניצחון חוץ לאף קבוצה. תיקו אחד של מכבי בני ריינה מול מכבי תל אביב, שכל היתר ניצחונות בלי. נאי לודה עם המשרוקית בפה סוגר את המשחק. ביתר ירושלים מנצחת משחק שני ברציפות, 2-0, משתחררת מהמקום האחרון בטבלה, עולה למקום התשיעי בטבלה.